הזכרת את דוקטור ניר מיכאלי ואיתנו על קו הטלפון. שלום לך. שלום, צהריים טובים. אז כמו שאמרנו, לשעבר יושב ראש המזכירות הפדגוגית במשרד החינוך, היום רקטור מכללת אורנים. אכן. להכשרת מורים. אתה הצלחת להבין שנה אחורה מדוע פוטרת על ידי שר החינוך? לצערי כן, אני חושב כמו ששי דיווח, התפקיד הזה צפוי לפורענות, ויש נטייה של שרים להחליף את הנושאים בתפקיד הזה, ובמידה מסוימת אפשר גם להבין, בגלל הנטייה לראות בו תפקיד רגיש, אחראי לתכנים, לוחסן אידיאולוגיה. מצד שני, זה ברור שהנזק והחילופים הדחופים שם הוא נזק מאוד מאוד גדול. מי היה לפניך? לפניי מילא את התפקיד ממלאת מקום מתוך המשרד, מנהלת מחוז חיפה. לא, אני מנסה להבין אם לפני ממלאת המקום היה אדם שגם פוטר. כן, פרופסור אופרה מייזליס, מאוניברסיטת חיפה. תפקיד בעל סיכון רב, הייתי אומרת. לפניה דוקטור צבי צמרת. אני רק יכול לאחל גם למזכירות הפדגוגית ולנושא התפקיד הנוכחי, דוקטור ויינשטוק, שהוא יזכה להשלים קדנציה, ואולי אפילו יותר מזה. שהיציבות היא מאוד מאוד חשובה בתפקיד. כשאמרת אידיאולוגיה או תפיסה, מדובר על אידיאולוגיה חינוכית, ערכית או אידיאולוגיה פוליטית? מה בדרך כלל גורם, אני לא אשאל אותך בדרך כלל, כי אתה לא יודע, אבל מה אתה חושד גרם לשר הזה, למשל, להזיז אותך מתפקידך? היו ביניכם איזה שהם פלונטרים שקשורים בפוליטיקה? לא, אני חושב שעוד לא הגענו לשם, אבל הוא רצה להרגיש בטוח שמי שלידו הוא באמת רואה איתו עין בעין, מבחינה, כן, גם מבחינה פוליטית, כי בסופו של דבר המרחק בין תוכן לפוליטיקה בתוך המערכת הוא מאוד מאוד דק, ראי את השערות סביב ספרי אזרחות וסביב גדר חיה או ועדת ביטון. בסוף הדברים הם מגיעים גם אומנם אני חושב שבשוליים, אבל הם בוודאי נוגעים גם בסוגיות שהן סוגיות רגישות פוליטית. בוא נדבר על אידיאולוגיה חינוכית. אתה למשל מסכים או מסתייג מהקו של שר החינוך בנט באשר לקידום אגרסיבי אפילו של 5 יחידות מתמטיקה ועכשיו של אנגלית? אני חושב שגם הוא קצת חזר בו מהאגרסיביות. כן, הורדה באגרסיביות יתר. אכן. אבל עבר מיד לאנגלית ולא עבר, נאמר, לשירה, ספרות ואומנות. אז אני באמת חושב שנדרש איזון הרבה הרבה יותר גדול. זאת אומרת, זה בוודאי נכון לאפשר לתלמידים שלא מגיעים באופן אוטומטי או שלא חושבים שהם יכולים להגיע באופן אוטומטי לרמות לימוד גבוהות יותר במתמטיקה ואנגלית, זה בוודאי נכון לאפשר להם ולתת להם את התמיכה כדי שהם יוכלו להגיע לזה, כדי לפתוח להם יותר אפשרויות בעתיד. מצד שני, באמת אני חושב שהנישה שמאוד מאוד חשוב לטפח אותה בתוך המערכת ושהיא קצת זנוחה, היא הנישה של האומנויות ושל מדעי הרוח, שאנחנו יודעים שהרייטינג של המקצועות האלה בתוך השיח הציבורי ממילא לא גבוה, ודווקא בגלל זה אני חושב ששם נדרשת תמיכה הרבה הרבה יותר מסיבית. איך עושים את זה? ומסרים. אז קודם כל אנחנו רואים, כשרוצים לעשות קמפיין למשהו, המשרד יודע לעשות את זה מעולה. אבל אני חושב שזה גם, זה גם קשור לאופי של תוכניות הלימוד במקצועות האלה, בעידוד ובהכרה של ההשכלה הגבוהה, מערכת ההשכלה הגבוהה, בערך של לימוד של מקצועות, מקצועות מהסוג הזה. כלומר, בסוף זה באמת, אני חושב, עניין של, אפשר לסכם אותו במילה של תשומת לב. כלומר, אם המערכת שמה לעצמם למטרה להגדיל את מספר הלומדים במדעי החברה והרוח והאומנויות, דואגת לפתוח מגמות, להכשיר מורים וכולי, אז הדבר הזה יכול להתרחש. תשומת לב, סדר עדיפויות אולי, כי נכון. ברגע שלא התייחסו למדעי הרוח והחברה, כל המקצועות שנכללים בתוך הסל הזה כברירת מחדל, אלה שלא כל כך הולך להם בריאלי אז הולכים לשם, אלא כתחומים חשובים, משמעותיים,
בבתי הספר, אולי בכלל בחברה שלנו, אז נדמה לי שערכם יעלה מן הסתם. לזה בדיוק אני מתכוון. אני חושב שגם בעולם ההשכלה הגבוהה היום רואים את את הביקושים הנמוכים לתחומים האלה, שבסוף מתחילים משלב התיכון. זאת אומרת, תלמידים שלא נחשפו בצורה משמעותית ובצורה עמוקה למקצועות האלה בשלב הלימודים שלהם בבית הספר העל יסודי, ספק אם הם יגיעו לזה בשלב הבחירה של לימודים אקדמיים. עד כמה אתה נתקל בזה במכללת תורנים אצל המורים, המורות, שבאים ובאות ללמוד בעוני, בעוני גם ברמת הדיבור וגם ברמת הכתיבה וגם בידע הכללי? כן, אז הסטודנטים הם באו מבתי הספר בסופו של דבר. נכון, אבל זה נכון להגיד, אני חושב שהבעיות של כל עולם ההשכלה גבוהה, כל עולם ההשכלה גבוהה מקטר על יכולת הכתיבה, יכולת הדיבור, יכולת החשיבה, ההתנסחות וכולי, שזה בוודאי חלק מהאתגרים שמערכת החינוך צריכה להציב לעצמה, אבל גם אנחנו, גם בעולם ההשכלה הגבוהה, אני חושב שההנחה שאפשר להמשיך ללמד, להניח שתלמידים מגיעים מוכנים לשנה א' במכללה או באוניברסיטה, ומה שאנחנו צריכים זה להאביס אותם בידע בהרצאות פרונטליות, אני חושב שההנחה הזאת היא מוטעת, ותוכנית הלימודים גם בהשכלה הגבוהה צריכה להיות מותאמת ליעדים יותר רחבים, ובעצם לעולם הלמידה, זה כמעט מילה גסה להגיד, אבל המשמעותית, זאת אומרת למידה שמערבת יותר מאשר ספיגה של ידע ושפיכתו במבחנים. דוקטור ניר מיכאלי, תודה רבה. רקטור מכללת תורנים, בעבר יושב ראש המזכירות הפדגוגית במשרד החינוך. נאחל גם למורים וגם לתלמידים יום חמישי קל. שנת לימודים מוצלחת לכולם. בהחלט, תודה רבה. תודה רבה.